ויהי בימי הזום הוא היישומון הנמצא מהודו ועד פלטבוש 590 מדינה. בימים ההם כשבט התלמידים בבית על כיסא המחשב אשר הם בזום, אשר בשנת 12 למלכות ביבי עשה משתה בווהאן בירת חוביי אשר בסין. בשוק הדגים חואנון אכלו הטלפים ובעלי חיים מבעלי חיים משונים ונגיפים שפשטו לרבים כיד הטבע. ביום השביעי כתוב לב הזום ומשתתפים, אמר למהומן מיגל פייזר, מודרנה, אסטרזנטיקה ומהמכון הביולוגי נובווקס ומכון גמליאל 7 חברות הפארמה להביא את ליצמן שר הבריאות להראות העמים והשרים את יכולתו לדבר חד וברור, וימאן שר הבריאות ליצמן לדבר ברור ויקצוף זום מאוד וחמתו בערבו. ויאמר הזום לחכמים יודעי העתים מה לעשות בשר הבריאות ליצמן אשר לא עשתה את מאמר יישומון הזום ביד חברות הפארמה. ויאמר מוכן לפני יישומון הזום, לא על הזום עבתה ליצמן שר הבריאות כי על כל התלמידים בכל בתי ספר בכל מדינות הזום, כי יצא דבר שר הבריאות על כל מעבירי הרצאות ושיעורים להבזות כתותיהם ביניהם. באומרם היישומון זום אמר לליצמן שר הבריאות לדבר חד וברור, והוא המשיך כמנהגו והודח ליצמן שר הבריאות ושילח מצפונים את כל מדינות הזום אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו, להיות כל שר, מרצה ומורה בזום לדבר בלשון ברור. אחר הדברים האלה כשוכם את היישומון הזום זכר את ליצמן ואת אשר עשה ואת מה שנגזר עליו, ויאמרו משתמשי הזום יבקשו לזום שרי בריאות מנוסים טובים שמה, ויפקדו הזום בגידים בכל הכנסת ויקבצו את כל ח"כ מנוסה טובת השמה אל ירושלים הבירה אל משרד ראש הממשלה, והח"כ הנשמע טוב בזום יתפקד תחת ליצמן ויטב הדבר בעיני הזום ויעש כן. איש יהודי היה בירושלים הבירה ושמו ביבי בן ציון בן נתן בן צבי איש ימין, והכניס את אדלשטיין למפלגתו והוא היה מנוסה וטוב שמה. והגיע תור ח"כ וח"כ לבוא אל יישומון הזום. בערב הוא בא ובבוקר הוא שב אל הכנסת ולא יבוא עוד אל הזום כי אם חפץ בו הזום ונקרא בשם. ובהגיע תור אדלשטיין בן אברהם, ויהי אדלשטיין נושא חן בכל שומעו, וילקח אדלשטיין אל יישומון הזום אל מסך המחשב בחודש השני הוא בחודש אייר בשנת 12 למלכות ביבי. ויהב הזום את אדלשטיין מכל השרים וישא חן בחסד לפניו מכל הח"כים וימנה אותו לשר הבריאות תחת ליצמן. בימים ההם ביבי יושב בשער הכנסת קצף סארס ומרס 2 נגיפים וביקשו לשלוח יד בכל האנושות, ויוודע הדבר לביבי ויגד למיגל ולמכון הביולוגי ויבקש הדבר וימצא, והחלו לעבוד על חיסון לנגיפים דומים וכתב בספר דברי הימים לפני הזום. אחר הדברים האלה גידל הזום את הקורונה בת סארס הנגיף וינשאהו וישם את כיסאה מעל כל היישומונים אשר איתו, וכל עובדי הזום קבועים ומשתעלים מהקורונה כי ככה זה, וביבי לא יקרא ולא ישתעל. והיה הקורונה כי אין ביבי קרא ומשתעל ממנו ותמלא הקורונה חמה. ויבז בעיניה לשלוח יד בביבי לבדו כי הגידו לו את עם ביבי, ויבקש הקורונה להשמיד את כל הזקנים אשר בכל מדינות הזום. ויאמר הקורונה אם על הזום טוב יכתב לעבדם ו10 מיליון משתמשים אשכול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי הזום. ויאמר הזום לקורונה
המשתמשים נתונים לך, והזקנים לעשות בם כטוב בעיניך, ויכתב ככל אשר ציוותה הכוונה, אל שרי עם ועם, מדינה ומדינה, ככתבתם ועל עם ועם כלשונו, בשם יישומון הזום, נכתב ונחתם בחשבון היישומון, טוויטה הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, בווהאן בירת חובי, והזום והכוונה ישבו להשחית, והעיר ירושלים נבוכה. וביבי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא את תקציב המדינה, והלבש מסכה, ויצא בתוך התקשורת, וזעק זעקה גדולה ומרה. ובכל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר הזום מגיע, אבל גדול זקנים, ריחוק חברתי, ומסכות יוצאו לרבים. ותקרא אדלשטיין למכון הביולוגי מחברת הפארמה, ויצווהו על ביבי לדעת מה זה ועל מה זה, ויגד לו ביבי את כל אשר קראו בזקנים לעבדם, ואת טוויטה כתב הדת, אשר ניתן להשמידם, לצוות עליו לבוא אל הזום, להתחנן לו, ולבקש מלפניו עליהם. ויאמר אדלשטיין, כל עובדי הזום יודעים, אשר כל מורה ומורה אשר יבוא אל הזום, אל החצר הפנימית, אשר לא ייקבע, אחת לדעת לפסול את חשבונם, לבד אשר יושיט לו הזום את סיסמת הזהב וחיה. ויאמר ביבי, אל תדמה במינוי שלך למלאת בית הזום מכל הזקנים, כי אם תחריש בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד לזקנים ממקום אחר, ואתה ומפלגתנו יפסידו בבחירות, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת לתפקיד שר. ויאמר אדלשטיין לביבי, לך פזר את כל הזקנים הנמצאים בירושלים, והתפללו אליי בחוץ, ואל תתקרבו ואל תיכנסו לבתי כנסת. ל3 חודשים, לילה ויום, גם אני וחבריי יעשו כן. ובכן אבוא אל הזום, אשר לא כדת, וכאשר נפסלתי. ויבוא ביבי ויעשה ככל אשר ציוותה עליו אדלשטיין. ויהי ביום השלישי, וילבש אדלשטיין חליפה, ויקבע ישיבת זום, והזום יושב על המסך. ויהי כראות הזום את אדלשטיין יושב מול המסך, נעשה כן בעיניו, ויושיט הזום לאדלשטיין את סיסמת הזהב אשר בידו, ותקרב אדלשטיין והקליד את הסיסמה. ויאמר לו הזום, מה לך אדלשטיין, שר הבריאות, ומה בקשתך, עד חצי הרשת וניתן לך. ויאמר אדלשטיין, אם על הזום טוב יבוא הזום והכוונה היום אל הישיבה אשר עשיתי לו. ויצא הכוונה ביום ההוא, שמחה וטובת לב, וכיבות הכוונה את ביבי ושעה, ולא קם ולא זם ממנה, ותמלא הכוונה על ביבי חמה, ויעשו מזבק גדול 50 סמ"ק, כדי לחסל את ביבי. בלילה ההוא נדדה שינת הזום, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, וימצא כתוב אשר הגיד ביבי על סארס ומרס, אשר בקשו לשלוח יד באנושות, ויאמר הזום, מה נעשה יקר וגדולה לביבי על זה, ואמרו לא נעשה עמו דבר. ויאמר הזום, מי במחשב? והכוונה בא למחשב, לאמור לזום לחסל את ביבי עם המזבק שהיא הכינה לו. ויבוא הכוונה ויאמר לה הזום, מה לעשות ומי אשר הזום חפץ ביקרו, ותאמר הכוונה בליבה, למי יחפוץ הזום יקר יותר ממני, ותאמר הכוונה לזום, יביאו לבוש מלכות ורכב פאר, ונתן כתר על ראשו, ויקראו ברשתות החברתיות, ככה יעשה למי אשר הזום חפץ ביקרו. ויאמר הזום לכוונה,
קח את הכל, ויעשו כן לביבי, אל תפל דבר, ותיקח הכוונה את הכל, ועשה לביבי, וישב ביבי לכנסת, והכוונה נדחפה לביתה. ויבוא הזום והכוונה לישיבה עם אדלשטיין, ויאמר הזום לאדלשטיין שר הבריאות, גם ביום השני, מה שאלתך ובהינתן לך, ומה בקשתך עד חצי הרשת ותיעש. וטען אדלשטיין שר הבריאות, ויאמר אם מצאתי חן בעיניך, ואם על הזום טוב, יינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי, לחלות ולמות ולאבד. ויאמר יישומון הזום לאדלשטיין, שר הבריאות, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ויאמר אדלשטיין נגיף, צר ואויב הכוונה הרעה הזאת. והכוונה נבעט מלפני הזום ושר הבריאות, והזום קם בחמתו ויצא רגע להשתק. והכוונה עמד לבקש על נפשה מאדלשטיין שר הבריאות, כי קלטה אליה הרעה מאת הזום. והזום שב מהשתק, והכוונה נפל על מיטה אשר אדלשטיין עליו, ויאמר הזום הגם להדביק את שר הבריאות עמי במחשב, והדבר יצא מפי הזום, ופני הכוונה חפו. ויאמר כבר זה אחת מחברות הפארמה בזום, גם יש לי חיסון, והנה המזרק אשר עשה הכוונה לביבי, אשר דיבר טוב בזום, עומד בגודל 50 סמ"ק. ויאמר הזום הזריקו אותה, והזריקו את הכוונה וחיסנו את ביבי, וחמת הזום שכחה. ביום ההוא נתן הזום לאדלשטיין את החיסון נגד הכוונה, וביבי בא לפני הזום, כי הגידו אדלשטיין מה הוא לא. וישת הזום לאדלשטיין את סיסמת הזהב, ויכתבו בשם הזום, ויתנו לישראלים להתחסן ולעמוד על נפשם, ולהשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל הכוונה הצווים אותם. טוויטר הכתב לנתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים. וביבי יצא לפני הזום, בלבוש מלכות ועטרת זהב, והעיר ירושלים צהלה ושמחה. לישראלים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. והיכו החיסונים בכל אויביהם מכת מזרק, ובירושלים הבירה חיסנו 500,000 איש, וחיסלו את הבריטי ואת הניגרי ואת הדרום אפריקאי ואת הדני ואת הנורווגי ואת היפני ואת הברזילאי ואת לוס אנג'לס ואת הכווייתי ואת N501Y, 10 מוטציות הקורונה הרגו. בימים אשר נחו מהקורונה, אשר הפך מיגון לשמחה ומריחוק חברתי למשתה המונית, ומשלוח איש לרעהו ומתנות למבוטלים, כי הנגיף הקורונה צורר העולם, ובסוף חיסנו נגדו. בימים האלה נזכרים ונעשה בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, עיר ועיר, ונכתב בספר. וישם הזום מס על הארץ כדי לשקם את הכלכלה, כי ביבי משנה לזום, הוא גדול לישראלים, ורצו לבוא וחב.